שלום, אני יניב. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על חוק אום. חוק אום מתאר את הקשר בין הזרם, המתח וההתנגדות. כדי להבין יותר את הקשר בין הזרם למתח, לפני שאני נכנס לחוק אום, אם אנחנו מסתכלים על מכשיר שמחובר לשקע, אז כשהמכשיר מחובר לשקע הוא עובד, אבל מה קורה אם אנחנו מנתקים אותו מהשקע? המכשיר לא עובד. זאת אומרת שדרך הכבל שמחבר בין השקע לבין המכשיר מועבר משהו למכשיר. ואם אנחנו מנתקים אותו מהשקע, המכשיר לא מקבל את האנרגיה שהוא צריך לקבל. זאת אומרת שדרך הכבל מוזרמת אנרגיה, ואז המכשיר מקבל אותה. בעצם הזרם נוצר כתוצאה מתנועה מכוונת ומסודרת של אלקטרונים במוליך. עכשיו, מה גורם לתנועה הזאת של האלקטרונים? מקור המתח. מקור המתח, אפשר להסתכל עליו, אם אנחנו נסתכל על המים שזורמים על הזרם שזורם בכבל, כבל החשמל, כמו מים שזורמים בצינור, אז מקור המתח זה כמו הלחץ שיש בברז. שהלחץ שיש בברז קובע את קצב זרימת המים. ככל שהלחץ יותר גדול, זאת אומרת ככל שאנחנו פותחים את הברז יותר, אז הלחץ יותר גדול, אז קצב זרימת המים יהיה יותר גדול. וככל שהלחץ יותר קטן, קצב זרימת המים יותר קטן. אז בעצם זה שאנחנו פותחים את הברז בכלל גורם לזה שיש זרם. זאת אומרת, הלחץ יוצר את הזרימה של המים. אין לחץ, זאת אומרת, הלחץ לא יכול להשתחרר, אין זרם. זאת אומרת שמתח יוצר זרם. אוקיי, אז קודם כל נתחיל ההבדל בין מתח לזרם. אני לא מדייק פה בזה שאני אומר שמקור המתח זה מקור האנרגיה, אני מודע לזה. אבל בשביל ההבנה ובשביל התפיסה הכללית של ההבדל בין מתח לזרם זה מספיק טוב. אוקיי, אז אנחנו אומרים שמתח שווה מקור האנרגיה. עוד פעם, אז אני יודע שזה לא מדויק ב100%, אבל זה מספיק טוב כדי להבין. מה זה מקור האנרגיה? זה סוללה או מצבר. סוללה או מצבר הם מקורות של מתח ישר, או שקע, שזה מקור של מתח חילופין. עוד לא דיברנו על מתח ישר ומתח חילופין. זרם, הזרמה של האנרגיה ממקור המתח למכשיר החשמלי. אפשר לחשוב על מתח כמו על לחץ בברז מים, ועל הזרם כמו על מים שזורמים בצינור. בלי לחץ מים אין זרם במים, אין זרם בצינור. סליחה, אין זרם בצינור. וככל שפותחים יותר את הברז, זאת אומרת לחץ גדול יותר, קצב זרימת המים גדול יותר, ולהפך. זאת אומרת שמתח יוצר את הזרם. זרם נוצר כתוצאה מתנועה מכוונת של אלקטרונים במוליך. אוקיי, אז אמרנו שזרם נוצר כתוצאה מתנועה מכוונת של אלקטרונים במוליך. אז אמרנו שמתח זה, אפשר לחשוב עליו כמו מקור האנרגיה, וזרם זה העברה של האנרגיה ממקור האנרגיה למקור המתח, שזה
האנרגיה, מקור המתח או מקור האנרגיה, למכשיר החשמלי. אוקיי, אז מה זה התנגדות? מה תפקיד ההתנגדות? תפקיד ההתנגדות היא לווסת את הזרם. תפקידה לווסת את הזרם. זאת אומרת שאנחנו רוצים לווסת את עוצמת הזרם. אם עוצמת הזרם תהיה חזקה מדי, המכשיר ייהרס. אם היא תהיה חלשה מדי, הוא לא יתפקד כמו שצריך. זה כמו מישהו שמנסה להתקלח במים. אם עוצמת הזרם של המים תהיה חלשה מדי, הוא לא ירגיש כלום. אם עוצמת הזרם תהיה חזקה מדי, הוא יעוף באוויר. אז גם המכשיר החשמלי, אנחנו צריכים לווסת את עוצמת המים, את עוצמת הזרם, סליחה. אז פה בא חוק אום. חוק אום אומר שזרם שווה למתח חלקי התנגדות. I זה זרם, U זה מתח, R זה התנגדות. עכשיו, הזרם נמדד באמפר. הזרם נמדד באמפר והיחידות זה האות A. U זה המתח, נמדד בוולט, והיחידות זה V. R זה ההתנגדות. נמדד באום, והיחידות מדידה אומגה. לא אומרים אום, אומרים אומגה. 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 אוקיי, אז זה חוק אום. עכשיו נראה איך אנחנו משתמשים בחוק אום. דרך דוגמה כזאת. נעשה דוגמה. נתון שמתח הכניסה יהיו שווה 20 וולט. עבור אותו מתח כניסה מצא את הזרם. פה אני מדגיש, מתח הכניסה לא משתנה. אם אנחנו משנים את ההתנגדות, אם ההתנגדות תהיה מקרה אחד 100 אום, מקרה שני 300 אום. זאת אומרת שמה שאומרים לנו שהמתח הכניסה 20 וולט בשני המקרים, במקרה אחד ההתנגדות 100 אום, במקרה שני אנחנו מגדילים את ההתנגדות ל-300 אום. עכשיו, הגדלת ההתנגדות גורמת להקטנת הזרם, אנחנו נראה את זה עכשיו בחישוב. אז חוק אום אומר לנו שזרם שווה למתח חלקי התנגדות. אז זאת אומרת, במקרה אחד אנחנו צריכים להציב את המתח שהוא 20, וההתנגדות שהיא 100. אוקיי, זה ההתנגדות R שזה 100 אום. זה במקרה א', שהמתח 20 וולט וההתנגדות 100 אום. אז 20 חלקי 100 נותן לנו 0.2 אמפר. זה במקרה א', במקרה ב', זה הזרם, מתח, התנגדות. אוקיי, בב' אותו דבר, מתח הכניסה שלנו 20, ההתנגדות עכשיו היא 300. אז 20 חלקי 300 שווה 0.066. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שהגדלת ההתנגדות מקטינה את הזרם. רואים שהגדלת ההתנגדות מקטינה את הזרם. וגם להפך. אם אני מתחיל מהתנגדות של 300, שאז הזרם 0.066,
ואני מוריד את ההתנגדות ל-100, אני רואה שהזרם גדל. אוקיי, אז אנחנו מבינים פה שתפקיד ההתנגדות הוא לווסת את עוצמת הזרם. אוקיי, זה מה שמראה לנו חוק אום.